סליחה? הייתי צריך לשבת במחלקה הראשונה. שמואל סטרשונסקי, סגן מנהל אדמיניסטרציה כללית לכלכלה שוטפת בינלאומית. תשמע, הוריד אותנו מהטיסה. אייל יניב, אני לא עושה כלום, אני לא אוכל שום דבר. טקסי! היי! אז לאן אתה נוסע? למלון שאלן נתנו לנו. אני לא מתכוון להשתכן במלון כזה עלוב. שתדעו אותנו אתמול בלילה. You took their passport. They took your passport by mistake. הדרכונים שלנו עבדו. איך אני אחזור הביתה עכשיו? ניסע לשגרירות ושם ינפיקו לנו דרכונים חדשים תוך שעה. גרי נפל ידה. היינו ברכבת. מה זאת אומרת היינו? אתה טעית. תשמע, אם אתה לא היית מאבד את הדרכונים, לא היינו בכלל מגיעים לרכבת לנפאל. איזה... לשלם אפילו על מה שהזמנו כבר. תדאג, לא נלך לכלא, יש לי רעיון. I take him to hospital. אני רואה את העיר, זה עוד משהו כמו 20 קילומטר. אני לא אשרוד את זה. מה אתה עושה? אתה מניח תפילין? יהודי, לא. דורן! אני מבין שעל מזגן אין מה לדבר.